כל הגברים להוריד חולצות לאט לאט ולפי הסדר. פזר את ההפגנה, לא קרה פה כלום. פזר, פזר! חייל שלנו חזר. מה עם הבחור הזה שלך? מה איתו? איזה מחבל חתיך. אלה שותפים שלי, זה יאלי, זאת לולו, וזה... אני אשרף. תל אביב, אשרף, אשרף תל אביב. אז ככה יהודים מתנשקים. אז ככה הרבים מסתיינים. הוא ברח משם, אין לו אישור שיהיה פה, אם תופסים אותו, הוא אף לכלב וישר מזרים אותו. זה בעצם רוח פוליטי. אני ממש אוהב את תל אביב, חבל שכל מסביב פה כזה חרא. באמת, אולי מישהו מכם מכיר איזשהו פלסטיני נחמד שיכול לבוא למפגשים שלנו, זה יעזור. מה? רציתי לדבר איתך על אופציה לכתבה. חשבתי איך נראה תל אביב, כאילו, מנקודת המבט של הפלסטינאים וזה. זה יאללה, מצטער, אני צריך... נזל אותה, יאללה, ניר, יעתיקו לערבי. Now I'm free for you.